טוב תלמידים? בוקר טוב המורה. היום נחלק מבחנים? עידן! שתוק. חסון! 56, יפה, עובר. מתן, 50, פחות חצי אתה יודע. יעקב, 60, מספר עגול. מה איתי המורה? יורם, סיבכת אותי, קח לנו לחומר הזה בכלל. איפה אתה? פתח ציון, תן לעצמך ביי. היי המורה, אני עשיתי פה חשבון לא קונבנציונלי, נוסחה שורשית ונוסחת איינשטיין, מה הבעיה המורה? כל התואר שלי, ולא שמעתי מילה ממה שאמרת. איפה למדת המורה? אמר אחד לול. לא, בוא נפתור תרגיל מהלוח. מי רוצה לפתור? אני המורה, אני. מישהו, עוד מישהו. המורה, אני. עוד מישהו. אני המורה. ססו, מה צובח אותי איתו? ססו. לא, המורה. פתור, נו, שאלה 2, בבקשה. אתה עושה שורש בנגזרת, ואז y כפול x, בלי סוף x, כל זה בשורש כפול 2. מה, אתה טמבל? שאלתי כמה זה 2 כפול 3. כמה זה? 90, יאללה. שחקן, גם כן. גאון. טוב, נעמוד לשם היסטוריה. הנושא שלנו... אני המורה, אני. מה אתה קופץ? שב. מה אתה קופץ? בן גוריון, מה אתה? אני המורה. מה אתה? אין היסטוריה. תיאטרון, ביו תיאטרון. מה זה ביו תיאטרון המורה? זה כמו תיאטרון, רק עם ביו. שתי מתנדבים מעקב. אני המורה, אני. מישהו? אני. עוד מישהו רוצה? אני. בואו, שניכם, בואו. ככה, אתה משחק אותה עבריין, אתה מבין, סכין בלגנים, אתה עובר אורח תלים. אני רוצה להיות עבריין, מתאים לי, לא המורה? שמעת רגע? לא. ככה, אתה עובר, והוא דוקר, מה יהיה? חסון זה לא כן. לא, זה לא קורה. מה נזכר איתו? חסון יפות, זה קר. דקר אותי בצד. ליתר דיוק ליד הטריסריון. חכי אחרי תום לימודים סבתא שלי תבוא. ססון. תרד לי דם שקוף מה קרה? טוב, יפה מאוד. סגרון, מה אתה משחק כאילו כואב לך? מה אתה משחק אותה? מה אתה משחק כאילו כואב לך? רגע. הלו. כן. Israeli medical information. אתה תאמן, תחווה את זה. זה הנשיא יש לו בית צ'כי. תחווה את זה, תחווה את זה. מה זה הדבר הזה? מה זה מגולדה מאיר? אם לך לא במיוחד, אתה שיגעת? מה זה שטות האלה? מה זה נגד קרינה? שום קרינה לא תעזור לך, אתה גמור, אתה לא נגד קרינת גם. אתה גמור, אתה לא מבין. יצא ככה, אל תשחק את כאילו כואב לך, זה היה כולה משחק. אבל כואב. זה כולה משחק, הוא לא באמת דקר אותך, מה יש לך? באמת? מה נהיית לי פה? ליאונרדו דה וינצ'י? ליאונרדו דיקפריו, המורה. בוא'נה, אתה אל תחכה איתי, אבל אני אביא אותך כמו בית קטטני. תנאי. תנאי. תודה רבה, היינו מורה תלמידים.